וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. אלה תולדות יעקב. יוסף בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצאן, והוא נער את בני בלהה ואת בני זלפה נשי אביו. ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לו, ועשה לו כתונת פסים. ויראו אחיו, כי אותו אהב אביהם מכל אחיו, וישנאו אותו, ולא יחלו דברו לשלום. ויחלום יוסף חלום, ויגד לאחיו, ויוסיפו עוד שנוא אותו. ויאמר עליהם, שמעו נא, החלום הזה אשר חלמתי, והנה אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה, והנה קמה אלומתי וגם ניצבה, והנה תסובנה אלומותיכם, ותשתחוונה לאלומתי. ויאמרו לו אחיו, המלוך תמלוך עלינו, אם משול תמשול בנו. ויוסיפו עוד שנוא אותו על חלומותיו ועל דבריו. ויחלום עוד חלום אחר, ויספר אותו לאחיו. ויאמר, הנה חלמתי חלום עוד, והנה השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. ויספר אל אביו ואל אחיו, ויגער בו אביו, ויאמר לו, מה החלום הזה אשר חלמת? הבוא נבוא, אני ועמך ואחיך, להשתחוות לך ארצה. ויקן ובו אחיו ואביו, שמר את הדבר. וילכו אחיו לראות את צאן אביהם בשכם. ויאמר ישראל אל יוסף, הלא אחיך רואים בשכם, לך ואש לחכה עליהם. ויאמר לו, הנני. ויאמר לו, לך נראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן, והשיבני דבר. וישלחהו מעמק חברון, ויבוא שכמה, וימצאהו איש, והנה טועה בשדה. וישאלהו האיש לאמור, מה תבקש? ויאמר, את אחי אנוכי מבקש, הגידה נא לי, איפה הם רואים? ויאמר האיש, נשאו מזה, כי שמעתי אומרים, נלכה דותיינה. וילך יוסף אחריו, וימצא הם בדותן, ויראו אותו מרחוק, ובטרם יקרב עליהם, ויתנכלו אותו להמיתו,
ויאמרו איש אל אחיו, הנה בעל החלומות הלזה בא, ואתה לכו ונהרגהו ונשליחהו באחד הבורות. ואמרנו, חיה רעה חלטהו, ונראה מה יהיו חלומותיו, וישמרו בן ויצילהו מידם. ויאמר, לא נקנו נפש. ויאמר עליהם ראובן, אל תשפכו דם, השליחו אותו אל הבור הזה אשר במדבר, ויד אל תשלחו בו, למען הציל אותו מידם, להשיבו אל אביו.